כל זה חנויות. כל זה מרכז מסחרי, חנויות וחנויות וחנויות. מדברים על 33,000 מטר, שזה מרכז מסחרי שהוא פי 1.5 מקניון רמת אביב. ואם אני רוצה שופינג עכשיו, לאן אני יכולה ללכת? שתי דקות מכאן. את מגיעה למרכז המצליח של ג'י, גדול, סדר גודל של 50,000 מטר, יותר גדול מזה. על ידו, אם את רוצה ללכת לסרט ולמרכז מסחרי עם הסעדה, אז יש את אושילן. בתוך כפר סבא יש את קניון הרים. בצד המערבי של כפר סבא יש שני מרכזים מסחרים נוספים. כל מה שאמרנו כרגע זה רק בעיר כפר סבא הקטנה. לקניונים בכפר סבא שבה שטחי המסחר הרבים ביותר לתושב, באנו ביום שישי האחרון, בעיצומו של בלק פריידיי, חששנו להירמס על ידי גדודי קונים, אך התבדלנו. אין לי יום שישי, אבל יום רייטים את זה, לא תמצא אנשים. עשינו גדמת, לא? מה? עשינו. המוכרים בעצמם מבינים את מה שהמתכננים והיזמים כנראה לא הפנימו. עודף הקניות, כמו גם המעבר ההולך וגובר של לקוחות לקניות מקוונות, מתגלגל עליהם. אני באה עכשיו מטיול בנגב. כזאת כמות של קניונים בתוך באר שבע, אבא, בדימונה, בנתיבות, באופקי, ולא גיל משמור. איך הבעיה של גם הקניון הזה שברחובות לא באנו בשבת או אחרי שעות הסגירה, ככה פשוט הוא נראה, נטוש ורק. זה לא קניון, אני מבין, קניון נטוש, זה לא קניון. זה מה הם בכיר, הכל משנה, זה לא שיש. עשינו משנה, פתח פה והשקיע. עד עכשיו עושים, מה שאתם קוראים עליהם. במהלך 5-6 השנים האחרונות, כמות ההיצע המסחרי הריק, הפנוי, גדל מ-3% מסך ההיצע לסדר גודל של 5-6%. כלומר, חנויות ריקות, שטחים ריקים, פשטו רגל, סגרו את החנות או עברו למקום אחר. כל אחוז אחד מכוח הקנייה שעובר מהחנויות הפיזיות לרכישות מחול, מייתר את הצורך בערך בחמישה קניונים. בעולם כבר מבינים לאן זה הולך, בארצות הברית לדוגמה רשת אופיס דיפו סגרה כבר 400 סניפים, גם רשת סירס הגדולה כבר סגרה 250 חנויות. בינתיים אצלנו, בעשור האחרון נפתחו 133 קניונים ומרכזים מסחריים חדשים, ובתוכניות יש 115 נוספים שיפתחו בשנים הקרובות. וכך ישראל צפויה להגיע ליחס של 1.6 מטרים רבועים של שטחי מסחר על כל תושב, לעומת 1.1 באירופה, וכל זה כשאחוז שטחי המסחר הריקים כבר הכפיל את עצמו בשנים האחרונות. צריך לעצור, לעשות תוכנית לענף המסחר, כמו שצריך לעשות לענף ההייטק או לענף הלוגיסטיקה או לכל ענף אחר, לא בהכרח צריכים עוד שטחים מסחריים.